היי, אני גלעד, אני בסניף של EMS במלחה. הסיבה שאני יושב ולא עומד זה כי קצת קשה לעמוד אחרי האימון הזה. גם אני בהתחלה לא האמנתי שזה אפשרי, שאימון של 20 דקות פעם בשבוע יהיה כל כך אפקטיבי. אבל אני עכשיו אחרי האימון השמיני שלי, והתוצאות מדהימות, גם אותי וגם כל מי שאני עושה לו ככה תרגיש וכאלה. זה צריך פשוט לנסות בשביל להבין, זה מטורף. 5 דקות מתחילת האימון אתה כולך נוטף, מתנשם בטירוף. 20 דקות שהאימון נגמר אתה ממוטט, כולך תפוס, וזה עובד, ואתה רואה את התוצאות. מדהים, אבל זה קורה, וכיף לבוא. הצוות מעולה, מקצועי וכיפי, זה הפתרון בשביל מי שאין לו זמן או בשביל מישהו עצלן גדול. כי כשיש לך תור, אתה בא, אתה לא מחפף, ואחרי זה אתה מבסוט מעצמך. אז אני ממליץ בחום, חום, חום. פשוט תבואו ותנסו. זה מעולה.